שיעור יהיה לפועד אלון ישראל בן חדווה ורחל בת לונה נדיה סעידה בת גזלה שהקדוש ברוך הוא יתמלא רחמים עליהם לרבותם ולחזקם אמן לבריאות גופה ונאורה מעליה אריכות ימים ושנים בטוב ובנעימים וכן יהי רצון ונאמר אמן אמן. נדבר קצת על עניין של ספירת העומר. אנחנו יודעים כתוב בתורה וספרתם לכם ממחורת השבת מיום אביאכם את עומר התנופה שבע שבתות תמימות תהיינה. חז"ל קיבלו שמה שכתוב שבע שבתות תמימות תהיינה, הכוונה היא שמי מוצא יום טוב ראשון של פסח עד חג השבועות אנחנו סופרים שבעה שבועות. זאת אומרת, למעשה בתורה אין תאריך מתי יחול חג השבועות. בעיקרון חג השבועות יכול לחול ביום ה' בסיוון או ביום ו' בסיוון או ביום ז' בסיוון. הכל תלוי האם חודש ניסן וחודש אייר, שני החודשים הללו, האם הם מלאים או חסרים. האם יש חפתת בחודש או שיש למד בחודש. אם יש חפתת בחודש, גם בחודש ניסן וגם בחודש אייר, אז יוצא שחג השבועות יהיה ביום ז' בסיוון. ואם יש לנו שניהם מלאים, גם בניסן וגם בייר יש למד, יוצא שחג השבועות יהיה ביום ה' בסיוון. ואם אחד מלא אחד חסר, אז יוצא שחג השבועות בו' בסיוון. זה מה שקורה לנו, שעל פי הלוח, תמיד באופן קבוע, יש לנו חודש אחד מלא, חודש אחד חסר. לכן תמיד חג השבועות יוצא בו' בסיוון. תמיד, לפי הלוח ככה יוצא לנו, תמיד ו' בסיוון. לכן כשאנחנו סופרים את העומר, לא סופרים אמרנו לפי תאריך, אלא סופרים שבעה שבועות. חז"ל אומרים שמה הסיבה שהקדוש ברוך הוא קבע לספור שבעה שבועות, כך מובא במדרש, שמאחר והיו אנשים שהיו עובדים בשדות, היו עובדים בקרמים, בשדות, ולא היה להם לוח שנה, ולא היה להם שום אפשרות מידע לדעת האם החודש מלא, חודש חסר, מתי לעשות את חג השבועות. לכן אמר הקדוש ברוך הוא, כל אחד יספור לעצמו, כל אחד סופר לעצמו בכל יום ויום, היום יום אחד לעומר, היום שני ימים לעומר, היום שלושה ימים לעומר. למה שלא נספור הפוך? למה שלא נספור? נשאר לנו עוד 20 יום, נשארנו עוד 30 יום, נשארנו עוד 40 יום. אז חז"ל אומרים שכשאדם סופר, עברתי יום אחד, עברתי שני ימים, הוא מרגיש סיפוק מהרבה יותר מאשר אם תגיד לו נשאר לך עוד 20 יום, נשאר לך עוד 30 יום. אם אנחנו היינו סופרים את הספירה, נותר לנו עוד 48 יום, נותר לנו עוד 47 יום, זה מביא אדם לידי ייאוש. אדם יודע, הנה כבר ברוך השם, את זה כבר עברתי. עוד יום אחד עברתי, עוד יום אחד עברתי, אז מה שהוא עבר נותן לו תחושה של שמחה. הנה, אוטוטו, אנחנו כבר מתקרבים לקראת חג השבועות. הקדוש ברוך הוא, שעם ישראל יצאו ממצרים, אמר להם הקדוש ברוך הוא, שבהוציא את העם ממצרים, תעבדון את האלוקים על ההר הזה. אומרים חז"ל, מה זה תעבדון את האלוקים על ההר הזה? תעבדו נון. כעבור 50 יום, עם ישראל יעבדו את הקדוש ברוך הוא במעמד הר סיני בקבלת התורה. אז עם ישראל מרוב התשוקה והציפייה שהייתה להם. זה עוד לפני בכלל העניין של ספירת העומר. זאת אומרת, זה לא קשור לעניין של קורבן העומר. כשיצאו ממצרים, עדיין היה קורבן העומר. בסך הכל בליל הסדר הקריבו קורבן פסח, למחרת בבוקר יצאו ממצרים. מיד הקדוש ברוך הוא הודיע להם שעתידים לקבל את התורה כעבור 50 יום. אין לזה שום קשר בכלל למושג של עומר. עומר זה דבר שהתחדש אחר כך. אחרי שהיה את המשכן, אז הקדוש ברוך הוא אמר להם שצריכים כל אחד בארץ ישראל, שהם מביאים את העומר, צריך דווקא ראשית כצירכם, צריך להביא דווקא בארץ ישראל, לא מחוץ לארץ. כל המצוות שתלויות בדבר הזה של העומר, זה דבר שהגיע בכלל אחר כך. זה דבר שבכלל לא היה קיים באותו שנה שקיבלו את התורה. זאת אומרת, באותה שנה שיצאו ממצרים, לא היה בכלל עניין של עומר. אחר כך באו חכמים והסמיכו את זה, באו חכמים, או כל פנים יש דעות שזה אפילו מהתורה, היום ברוב הפוסקים טוענים שזה כל החיוב של ספירת העומר, מה שאנחנו סופרים, זה רק חיוב מדרבנן, לא חיוב מדאורייתא. אף על פי כן, אנחנו אומרים בברכה של ספירת העומר, אנחנו אומרים אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על ספירת העומר. איך אנחנו אומרים וציוונו? אז זה ידוע מה שהגמרא שואלת את השאלה הזו, מסכת שבת, הגמרא שואלת לגבי נר חנוכה.
איך אנחנו מברכים, אשר קדשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר חנוכה. הרי לא נכתב בתורה הציווי של הדלקת נר חנוכה. אומרת הגמרא, היכן ציוונו? אומרת הגמרא, לא תסור. לא תסור מהדבר אשר יגידו לך, ימין ושמאל, ועשית ככל אשר יורוך. יפה, אז כשאדם שומע לכל החכמים, אדם שומע לכל החכמים שזה ציווי מהתורה, לשמוע לכל חכמי ישראל, אז שייך לומר לזה, וציוונו. מה הוא ציווה אותי? הוא ציווה אותי לשמוע לחכמי ישראל. לכן מתאים הברכה גם לגבי ספירת העומר להגיד וציוונו. טוב עבר לגבי נטילת ידיים. נטילת ידיים שאנחנו נוטלים בפני הסעודה, לא כתוב בתורה, צריך לטול ידיים. זו תקנה של חכמי ישראל. אף על פי כן מברכים וציוונו. וכן בהרבה דברים שלא נכתבו בתורה בפירוש, אנחנו מברכים עליהם וציוונו. כיוון שנצטווינו לשמוע לחכמי ישראל שהם ציוו אותנו על קיום אותם המצוות. אז לכן גם כן הברכה של ספירת העומר היא ברכת וציוונו על ספירת העומר. אפילו שהיום אנחנו לא מקיימים את זה מן התורה, כיוון שבפשטות כל העניין של קיום הספירה שמדאורייתא זה רק כאשר יש לנו את הבאת העומר, את הקורבן, קורבן שהיו מביאים אותו מיד במוצאי יום טוב ראשון של פסח. כמו שהגמרא אומרת שהיו עושים את זה בכל רעש גדול, כל ההכנות, כל העניין של הפרסום הזה של ספירת העומר, של העומר, היו עושים את זה בכל רעש גדול. ולמה היו עושים את זה? אומרת הגמרא, כדי להוציא מליבן של צדוקים. הצדוקים היו מפרשים את התורה, מה שכתוב, ספרתם לכם ממחורת השבת, היו עם הצדוקים. מה פירוש ספרתם לכם ממחורת השבת? ממוצאי שבת. זאת אומרת, בכל שנה ושנה, תמיד תחילת ספירת העומר, תמיד מוצאי שבת. בלי שום כל קשר לחג הפסח. לא משנה אם זה מוצאי יום טוב ראשון של פסח או דבר אחר, מוצאי שבת, אז מתחילים את ספירת העומר. כי הם הסבירו, ספרתם לכם מאחורת השבת. הכוונה שבת, שבת בראשית, שבת של, שאנחנו קוראים שבת. אבל חכמים הסבירו לנו שלא זה הכוונה. חכמים אמרו לנו, ספרתם לכם מאחורת השבת, הכוונה מאותו יום שאתם שובטים בו ממלאכה. איזה יום אנחנו שובטים ממלאכה? גם בשבת אנחנו שובטים, זה נכון, אבל גם אנחנו שובטים מלאכה ביום טוב ראשון של חג הפסח, גם שובטים מלאכה. אז זה גם כן נקרא שבת. אז ספרתם לכם מחורת השבת, הכוונה, ממוצא יום טוב ראשון של פסח, אנחנו מתחילים את ספירת העומר. וכך אנחנו הולכים וסופרים במשך 7 שבועות עד שאנחנו מגיעים לחג השבועות. אז כמו שאמרנו, עיקר הספירה נועדה כדי, ככה משמע במדרש, בשביל אותם אלה שלא יודעים, לא יודעים, מתי זה חג השבועות? באו חכמים, אמרו להם, אתם לא צריכים לדעת תאריכים. מתי חג השבועות? תספרו כל יום. היום יום אחד, היום 2 ימים, וכן על זה הדרך. עד שתגיעו לסיום של 7 שבועות, תדעו שהגיע חג השבועות. וכולם הגיעו כמובן באותו זמן, באותו תאריך. כי בין אם היה חודש מלא, בין אם היה חודש חסר, 7 שבועות תמיד, תמיד נשאר. 49 יום זה באופן קבוע. לכן זה הספירה שאנחנו סופרים בימים הללו, ממוצאי חג הפסח, היום הראשון של פסח, עד לחג השבועות. סופרים 7 שבועות, ובזה אנחנו מרוויחים ומקיימים את העניין של הספירה הזו של ספירת העומר. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חיים הקדוש אומר, צא הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ילך בהם תורה ומצוות שנאמר, אמר יחפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר.